טוב, חג שמח. אנחנו כאן בכיכר הבימה, יורם שפטל ואני בחנוכה שמח זה. לא סתם, אלא נר רביעי של חנוכה. נכון. אני אדליק אותו קצת באיחור אחרי שאני אחזור מהתוכנית. לא, זה לא באיחור, עד חצות, אין שום בעיה להדביק. לגמרי, לגמרי, כן. אוקיי. כן. מה? רק בשבת. כן. צריך להדליק לפני כניסת השבת. אוקיי. ובמוצאי שבת, אחרי שהשבת יוצאת. חוץ מזה, בערב, עד 12 בלילה, אין שום אז בעיה. אז אני מסודרת. לי אגב נעשה נס חנוכה כבר, כי הרי בחנוכה זה גם בין היתר, גם חג הלביבות. ונכון, יש את האנשים שמגרדים את תפוחי אדמה על פומפייה ביד, אז הרבה פעמים מגרדים גם את הצד הקדמי של הבוין. כן, ו... קרה לי לא פעם. ואילו אני בחנוכה הזה הצלחתי גם קודם לגרד את הצד הקדמי של הבוין, כשגרדתי את תפוחי אדמה בפומפייה, וגם לשסף את החזית של הבוין, כששתפתי את הדיסקית של הסכין של מאבן המזון. וזה באמת זה לא קורה לכל אחד. זה נס מארץ הניסים. דרך אגב, אם אנחנו כבר מדברים על כן. נס חנוכה, אז על פי ספר מכבים א', נס פח השמן לא היה ולא נברא. והסיבה, וזה התיעוד הכי אותנטי של מרד המכבים ושחרור הר הבית. ולמה בקפה בכסלב דווקא החליטו לחדש את הקורבנות? משום שבקפה בכסלב המתייוונים והיוונים היו מקריבים בבית המקדש קורבן חזיר. ולכן החליטו כדי לחזור, להחזיר עטרה ליושנה בקפה בכסלב, לחדש דווקא את ההפך ולהחזיר באמת את הקורבן כפי שצריך להיות. יפה, עכשיו תשמע, כפי שאתה בוודאי יודע, יש אנשים שדעתם אינה נוחה מהעובדה שראש הממשלה של מדינת ישראל הוא בנימין נתניהו מדי פעם שולפים מהבוידם, הוא עושה הסכמי שלום, אבל מדי פעם פעם שולפים מושחת, פעם שולפים מדי פעם ללא הרף. אז תראה, ועכשיו ניסו פעם להריץ את הדבר הזה של הצוללות, לא בהצלחה יתרה. עכשיו בהיעדר דברים אחרים, הצוללות יוצאות במיצגים מרהיבי עין, שאנחנו נצפה באחד מהם, אנחנו נראה את משת הצוללות המתנפחות בירקון, ואין עין שלא תסיס ואין לב שלא יגיל לראות את המשת הזה, והם צועקים אין מחילה. ותשמע, אנשים השקיעו, לא, זה לא פה, אתה לא יכול שלא להעריך את הסיפור בוודאי, הזה. בוודאי, אלא מאי, בא מפקד חיל הים ואומר שכל הדיבורים שרכשו צוללות שלא צריך, ספינות שלא צריך, הבל ורעות רוח, לא היה ולא נברא. מחליפים את הדור הישן של הצוללות בדור חדש, ואת זה צריך לדאוג לעניין הזה כעשר שנים קודם, על מנת שלא יהיה באמצע חסר. בקיצור, הכל אור ופרח אחד גדול, מאלף עד תף. אבל זה יפה, אבל זה יפה לראות. זה נכון. אגב, צריך לזכור מהי עלילת הדם המקורית של דרוקר בסוגיית הצוללות. אחוזים שבהם מדובר שעורך דין שמרון, בן דודו של נתניהו, צריך לעשות אותם, מדובר בחוזים של מיליארדי דולרים, ולכן שכר הטרחה הוא לפחות עשרות מיליוני דולרים. הזמינו לכן צוללות שלא צריך, ובשכר הטרחה עומדים להתחלק שמרון ונתניהו. לא פחות ולא יותר. ושוב, עלילת דם שלמה בלי אבק ראייה. למה? גרם, כלום, לא צריך אבק ראייה. לא, המשט הזה מוכיח. לא, זה נכון, זה, כן. הנה, זאת ההוכחה האולטימטיבית. עכשיו תשמע, אנחנו יודעים שיש אנשים שדעתם לא נוחה מכהונתו של נתניהו, ואנחנו גם יודעים שיש סיסה בליכוד, נמצא ליכודניק אחד שהתראיין היום, אני חושבת בכמה וכמה מוקדים, וזה שבאמת יש הליכוד קץ בנתניהו, גדעון סער פרש, ואני אומר, תמיד מפרשים את הליכודניקים ואת חברי הליכוד, וזה מין איזה, אתה יודע, כמו היו מיקרובים על צלחת פטרי. אנחנו הזמנו לכאן את אריק זיו, שהוא עורך אתר ליכודניק, ואתה ליכודניק אותנטי ואמיתי, נכון? כמו הרבה ליכודניקים אחרים. דרך אגב, עם תסרוקת שממש דומה לתסרוקת של נתניהו. על זה אני לא אחראי. הוא מקור השראה אופנתי. אז ספר לנו בליכוד מה מרגישים. איך התסיסה. כן, איך התסיסים, האם יש תסיסה, מה חושבים על שר? תראה, הדוגמה הכי טובה שיש לי זה יו"ר הסניף של מעלה אדומים. אחד מתומכי גדעון סער לשעבר.
שביום שגדעון הולך להודיע, אני אומר לו, הוא מתקשר אליי, אני אומר לו, תשמע, רד מהקו, אני בדרך להופיע, ואני לא, נדבר איתך אחר כך. הוא אומר לי, על מה אתה הולך להופיע? אני אמרתי לו, גדעון הודיע שהוא פורש. הוא אומר לי, לא שמעתי, הייתי בעבודה. אני אומר, אתה רציני? אני אומר לו, כן. הוא אומר לי, שילך להזזל. וזה. עכשיו, לגבי, בין האנשים בתוך הליכוד, נכון שלקחו איזה אחד שמופיע כל הזמן מתומכי גדעון סער, ואנחנו לא רואים את הסל תומכי איזה, אנחנו לא רואים את השטח של הליכוד הולך אחריו, ובסופו של דבר הוא עמד למבחן גדעון לפני מספר חודשים, והוא נכשל בו. והוא לא קיבל את התוצאה. והוא אמר שהוא יקבל את התוצאה, אבל והיום בפועל הוא לא קיבל, הוא את, לא התוצאה. קיבל את התוצאה. הוא לא קיבל את התוצאה, במה שהוא הבטיח לבוחרים בתוך הליכוד, או מה שהוא הבטיח לבוחרים, הוא לא עמד בזה. אריק, אתה הרבה זמן בליכוד? גדלתי בתוך הליכוד, אני, כן. מכיר, אני מכיר את גדעון סער, דווקא פה, מרחוב פה ליד, שהוא בא אליי ולישראל קאט, נער בגיל 17, והראה לנו את החיבור על ז'בוטינסקי שהוא כתב, ומאז אני מלווה אותו. אבל גדעון אגב, תראה, אבל יש חל שינוי בליכוד, נגיד אנחנו יודעים שיש את הביתרים, את משפחות שלמות, שהיו שם ליבני. למה, למה אני לא ביתרי? למה ליבני יותר ביתריה לא, ממני? אבל השאלה היא אם הליכוד באמת השתנה, כי יש איזו פרישה של דור הנסיכים, של בני בגין, של מרידור, של ליבני, אנשים שעזבו את הליכוד, הקימו את קדימה. אתה חושב שיש פה איזו תופעה כאילו של דורית או חברתית של שינוי בליכוד? לא, יש תופעה של אנשים שחשבו שנמלכו למלכות, ובא נתניהו כבר בשנות ה-90 ובשנייה משך להם את השטיח מתחת לרגליים. הרי כבר אולמרט ומרידור כבר חילקו את ההוגה ביניהם ביחד עם רוני מילו, ופתאום בא אחד ומשך את השטיח מתחת לרגליים טוב, שלהם. טוב, אבל אני מוכרח לומר שבמקרה למשל הזכרת את אולמרט, הזכרת את מרידור ואת רוני מילו, הם פשוט אידיאולוגית הלכו שמאלה. זה לא שהליכוד השתנה, הם הלכו שמאלה אידיאולוגית באופן מובהק, ולכן במוקדם או במאוחר הם היו חייבים לצאת מהליכוד. אני מסכים איתך שאולמרט הלך שמאלה ורוני מילו הלך שמאלה. רוני מילו כבר בשנות סוף שנות ה-80 וה-90 הוא כבר היה בדרכים שם עם ההסכם, עם תהליך של רוני מילו כראש עיריית תל אביב חתם ברית אחים עם עזה. כן, ברית אחים עם עזה, כן, ממש ככה. רוני מילו כראש עיריית תל אביב בשנים תשנ"ג תשנ"ח 93-98 אחרי פשע אוסלו חתם על ברית אחים עם עזה, לא פחות ולא יותר. רגע, אז אריק, זה אומר שכאילו תהיה פרישה של כל החבר'ה האלה, שחלק אתה מנית, חלק יורם פה מנה, ופשוט הליכוד ישתנה? הליכוד כבסיסו לא ישתנה, הם הלכו, אנחנו נשארנו בתנועה הלאומית שלנו, באמונה שלנו. ואני רוצה להגיד, יש לנו מנהיג שהביא לנו הישגים ששום מנהיג במדינת ישראל לא הצליח להביא אותם. אז מה לנו ולחפש בשדות זרים? אגב, מי שהאשים את נתניהו בהרס הליכוד זה לא אחר מאשר יצחק שמיר. ולמה הוא האשים אותו בהרס הליכוד? משום שהוא הלך לבחירות בתשנ"ו מול פרס ולא הבטיח, אם הוא ייבחר, לחסל ולהצטלק מפשע אוסלו. לכן הוא הרס את הליכוד. אבל בוא נראה, יש הולך בעקבות פרישת שר, הליכוד הרי ידע פרישת שרון וקדימה שנעלמו, אתה חושב שתהיה נהירה או סתם עזיבה משמעותית בעקבות גדעון סער? בואי ניקח, שרון יצא מהליכוד ופירק את הליכוד כשהוא ראש ממשלה עם חלק גדול מתוך עשייה שהלכו איתו 14 והייתה אווירה, הייתה סוג של אווירה כזאת בעם, וזה עזבו אותו גם חברי ליכוד, כי באמת מה שמעניין אותי זה החברי ליכוד עצמם. אז זהו, זה מה שאני בא להגיד. עם שרון יצא גל של אנשי ליכוד שהם היו מחנה שרון או מקורבים או כל זה, הם יצאו החוצה. פה אצל גדעון הם חזרו, אגב, אחרי שקדימה התפרקה, עוד לפני שקדימה, איך קיבלו אותם, אגב, את האנשים שעזבו ובחזרה? תראי, אנחנו עוד פעם קיבלנו, הם נכנסו חזרה, קיבלנו אותם,
וזה, חיבקנו אותם, בסך הכל הם היו חלק מאיתנו. וחלק שוב עזבו, כמו דן מרידור למשל. אז אני אומר, ודן מרידור, ברגע, צריך לשים לב, גם אצל דן מרידור אין אידיאולוגיה ואין שום דבר. זה יש כיסאולוגיה. ביום ש... אם עכשיו ביבי נתניהו מציע לו תפקיד שר, בלי תיק, בלי כלום, וכל זה הוא זוכה לשר לממשלתו. אני לא בטוח. זה, תשמע, האיש הוא פשוט בשמאל היום. זה לא מה... וגדעון שר, אז בוא נעזור, דן מרדו, הניחו להולכים. גדעון שר, אתה חושב ש... נגיד אם היו מציעים לו תפקיד שר, אם גדעון שר היה בתפקיד של שר בממשלה וזהו, הוא היה נשאר והוא היה נאמן והוא היה זהו, כועסים עליו בליכוד? בוודאי שכועסים עליו, זהו, כי בסך הכל הרבה אנשים שהלכו איתו, אני כך, יש אנשים שהלכו איתו כברת דרך, היו חלק ממתה שלו בעבר, איקי כהן, לימור סמיניאן, זה אנשים שהיו איתו, הם לא איתו היום, הם לא היו איתו גם שהוא הלך נגד ביבי. אני רוצה להזכיר נשכחות, אבל לא ממש נשכחות מבחינת הזמן. תשע"ו, 2016, כותב מאמר פרשנות בן כספית. אפילו בליכוד נתניהו נמאס על כולם, ימיו ספורים. נתניהו גמר. אפילו בליכוד. כן. תשע"ו. אנחנו מיום שחזרנו לשלטון, ועוד לפני כן קצת, נדבר 2006, 2007, 2008, כל הזמן סיפרו לנו, אוטוטו נתניהו הולך. אם זה היה בן כספית שהזכרת, או כל ליצן אחר בתקשורת שלא, שבין המציאות לא היה שום דבר למה שהם אמרו, והזיות היו שם תמיד. בסופו של דבר, נתניהו נשאר, ואנחנו מקווה שהוא יישאר כמה שיותר. אוהבים אותו? בוודאי, ראינו, בוא, תשמעי, רק לפני כמה חודשים. מה התחושה בליכוד, תשמע, נתניהו מבחינה, אתה יודע, תקשורתית וציבורית ומשפטית, הוא, אתה יודע, סופג הרבה. יש, מה התחושה בליכוד כלפי העניין הזה? יש ציפוף שורות סביבו, או להגיד, אולי באמת צריך להחליף את הראש ואז תאהבו אותנו יותר? תקשיבי, אין לנו שום מחשבות החלפת ראש, אין שום דבר. שטח הליכוד הולך עם נתניהו, ממשיך ללכת איתו, לא יעזור כל בישר, כל תופרי התיקים וכל המביעי המשאלות לכל מיני דברים. אנחנו ממשיכים ללכת עם נתניהו, נמשיך ללכת איתו, ואנחנו ננצח את הבחירות הבאות. אגב, זה לא רק חברי הליכוד, זה בראש ובראשונה מצביעי הליכוד, כי התחולל פה בבחירות האחרונות מרד עממי נגד הממסד המשפטי. נתניהו קיבל בבחירות האחרונות 370 אלף קולות יותר מאשר בבחירות האחרונות שהוא רץ בלי חשדות. רגע, לא בטוח שזה מרד עממי. אם אנשים יכולים לקבל החלטה על סמך דברים שהם רואים, שמתרשמים, וזה מצביעים. תראו, אנחנו נמצאים באיזה סוג של משהו שיש פה הסכמי שלום, יש פה הסכמי שלום עם חום. אתה נוסע לדובאי, אני הייתי בדובאי, אתה רואה שם חום עצום של של התושבים שם, שלא היה, לא בהסכמי השלום, לא עם מצרים, לא עם ירדן, ולא עם ערפאת של רבין, עם התקווה הגדולה שלהם, שזהו. ופתאום מחפשים לי בדובאי או באמירויות איך הם מתנהגים בכל מיני, זה הזיות שאני לא מבין אותם. טוב, אריק זיו, עורך אתר ליכודניק, תודה רבה לך. אנחנו נפרוש לדעתי להפסקת פרסומות קצרצרה, צריך להתפרנס, ואנחנו נשוב ובגדול. חזרנו, אני כאן עם יורם שפטל. תשמע, יש פרסומים שעל פיהם ישראל בתיווך מצרי הגישה הצעה לחמאס בעזה לעסקה להשבת הנעדרים והחללים הישראלים בעזה, ושזו עסקה כזאת חלבית יחסית מבחינתנו, סיוע לעזה בתקופת הקורונה, ובשום פנים ואופן לא שחרור מרצחים עם דם על הידיים.
אני לא יודעת אם זה נכון, בשביל זה אנחנו פונים כאן. אני פונה, ואני אדכן אותך כי לך אין אוזנייה, לפרשן ענייני הערבית של ערוץ 20, ברוך ידיד. שלום, ברוך. שלום, ראית, שלום, יורם, ערב טוב. מה אתה יכול לספר לנו על העסקה הזאת? אוקיי, אז המגעים הבלתי פוסקים בין ישראל לחמאס, גם אם באמצעות מתווכים, קיבלו דחיפה בשבוע שעבר, כאשר משלחת מצרית שמגיעה לרצועת עזה, מניחה בפני החמאס הצעה ישראלית חדשה. אנחנו למדים היום מרצועת עזה שחמאס דוחה את ההצעה, אבל מיד נדבר גם על נקודות המחלוקת העיקריות. צריך לומר שההצעה הישראלית מגיעה מתוך הערכה שכעת בצל הקורונה שעושה שמות ברצועה, יהיה קל יותר לשכנע את חמאס לעסקה של סיוע רפואי תמורת השבת החללים והנעדרים. יש להערכה הזו על מה להסתמך. כמה מתים יש בעזה? אנחנו יודעים מה המצב בעזה, מה המצב בעזה מבחינת הקורונה? הממוצע, יש להם באמת בעיה חמורה? ממוצע הנדבקים היומי עומד על 700, מספר המתים הגיע ל-200. צריך להניח בסבירות רבה מאוד שהתמונה הרבה יותר חמורה. חמאס בשבוע שעבר בצורה כזו או אחרת כבר עוטתה על כך שהיא מאבדת שליטה. צריך לומר שיחיא סינואר, מנהיג החמאס בגדה, בעצמו הציע את היוזמה ההומניטרית שם כיסוי לעסקת אסירים כבר בגל הראשון. צריך עוד לומר בהקשר הזה... דמוך עליו בקורונה, נכון? נכון מאוד, נכון מאוד, כן. כמו כן. עוד רבים מצמרת חמאס. מי זה הוא? יחיא סינואר. צריך לומר בעניין כן. הזה שלסינואר יש אינטרס נוסף לקדם עסקת אסירים. בעוד חודשיים שלושה חמאס הולכת לבחירות, וסינואר רוצה להגיע לפריימריז שם, כאשר מאחוריו עסקת אסירים, שזה למעשה פסגת כל ההישגים. אז על מה הם... כן, אבל עסקת אסירים, החמאס כשהוא רוצה אסירים, הוא לא רוצה כאלה, אתה יודע שהם גנבו כרוב מהשדות של נחל עוז. אז את בדיוק נוגעת ב... ויתרה מכך, יש פה שבירה מוחלטת של עיקרון, כלומר, אנחנו תמורת חייל חי, היינו למרבה החרפה מוכנים להחזיר 1,000 רוצחים. אבל הפעם מדובר בגביעות. אנחנו לא, א', אנחנו לא אומרים את זה, ויש שני נעדרים שעדיין גורלם לא ידוע. יש לנו את אורון שאול ואת את גולדין, אדר גולדין. הם הוכרזו כחללים. ואת הפרם מנגיסטו ועוד אחד. כן, אבל הם המשפחה עברו לדעתי חזרה. הם בה. עברו מרצונם הטוב לעזה. כן. ולי, לדעתי, לא מתקבל לחלוטין על הדעת שאנחנו תמורת שחרורם נשחרר מחבלים. לא מתקבל על הדעת לחלוטין. כן, אבל בואו, ברוך ידיד, גם על דעתו של יורם זה לא מתקבל, אבל מה על דעתו של סינואר? אתם בדיוק נוגעים בנקודות המחלוקת העיקריות, והם לפחות שלוש נקודות. ראשית כל, בחמאס מבינים שישראל כעת מוכנה לשחרר אסירים חיים, ולא להסתפק רק בהחזרת גופות, אלא שאם זאת מבינים בחמאס שישראל לא מוכנה לשחרר אסירים עם דם על הידיים. נקודה שנייה והיא חשובה. בחמאס טוענים בשנים האחרונות שעשרות, למעלה מ-40, ממשוחררי שליט הוחזרו לכלא הישראלי מסיבות פוליטיות, כלומר לא משום שהם חזרו לטרור, בחמאס תובעים לשחרר אותם בתור שלב ראשון. והנקודה האחרונה ואולי החשובה, בחמאס מדברים שבסופו של דבר, בתום כל השלבים, תהיה עסקת שליט 2. העיתות שהם מקבלים מישראל, לא מוכנים לזה, זה לא מה שיקרה. ולכן חמאס אומרת... כן, אני... בדיוק, ולכן חמאס אומרת, ישראל לא בכיוון, מה גם שהם הולכים בישראל כנראה לבחירות. עכשיו תראה, אני מניחה שאחת הסיבות שכאן בישראל לא ימהרו לעסקת שליט 2, כמו שאתה אמרת וגם אמר יורם שפטל, זה שאנחנו עכשיו בעיצומו של גל הסכמי שלום עם הרבה מדינות ערביות. מה התגובה בעזה ואצל הפלסטינים על סדרת ההסכמים הללו ואיך הם מבטאים את תחושותיהם? טוב, התשובה היא קלה מאוד, משום שזו הפעם הרביעית שאנחנו יכולים לחזור על מה שאמרנו, בחריין, סודן, האמירויות. Okay. הנה היום אומרת החזית העממית יום שחור, הג'יהאד האסלאמי אומר בגידה באסלאם, והחמאס אומרת בגידה בעם הפלסטיני וכולי, ממש ממש אותם תגובות. מעניין לציין... זה אותו דבר. נכון, okay. אבל okay. מעניין לציין את ההבדל. אבו מאזן הפעם לא מרשה לאנשיו לגנות, לתקוף את המרוקאים, כמו שהוא עשה בסיפור עם בחריין
או עם האמירויות, וזה משום שהוא קיבל באחרונה כרטיס צהוב גם מהסעודים וגם מהמצרים. אוקיי, תודה רבה לך ברוך ידיד הפרשן לענייני הערבים של ערוץ 20. אנחנו אם כבר הגענו להסכם עם מרוקו, אז אני לא יודעת אם שמת לב שיש לנו כאן ממש ממש לידינו את עינת לוי, שהיא חוקרת בפורום לחשיבה אזרחית, ואני חושבת שלום עינת. אהלן. דיברנו על התגובה של הפלסטינים להסכם עם מרוקו, אבל אולי את יכולה לספר לנו מה התגובה של המרוקאים להסכם עם מרוקו ומה יצא לנו מזה. אז במרוקו לא מדברים על ההסכם יותר מדי עם ישראל, מדברים יותר על מה הם הרוויחו מההסכם, שזה הסערה כמובן. אז עד כדי כך היה חשוב, את רוצה לספר לנו קצת על האזור הזה של סהרה מערבית שפתאום... הוא 40% מהשטח של מרוקו. כן, קודם כל זה נכון, הוא אזור גדול. הוא בעצם, אולי לפני שנדבר עליו, נגיד מה הוא בשביל המרוקאים, הוא הערך המקודש שלהם, הוא כמו הירושלים שלהם. באמת? עד כדי כך? עד כדי כך, כי יש להם איזשהו קשר היסטורי לאזור, אבל מי ששלטה בו בין סוף המאה ה-19 ועד 1975... זו ספרד, שלטון קולוניאלי. וב-75 אילצו אותה לצאת מהאזור, היא באה בשביל הפוספטים. עקב מותו של פרנקו. בהחלט. באתי לשאול אותך, כאילו, מה מקודש שם? וזה, ואז אמרת לי, פוספטים, יש שם עוד דברים שהם מועילים? פוספטים זה דבר מאוד קדוש. אני יודעת, גם המלך למשל, למען יש את הפוספט הקדוש שלה. תראי, גם ירושלים היא קדושה מכל מיני היבטים, אבל יש איזשהו ערך שהוא רוחני יותר. בדיוק, משהו שהוא מסמל את המאבק שלהם לעצמאות שלהם, מהשלטון הקולוניאלי בעצם. וב-75 מה שקורה זה שמרוקו תובעת את האזור הזה מחדש, תחת הריבונות שלה. מאוריטניה, שהיא גם הייתה איזשהו צעד, היא מוותרת על הזכויות, וצומח איזשהו שחקן נוסף בתוך האזור הזה, שזה האוכלוסייה המקומית שם, הסהראווים. כמה סהראווים? שהאלג'ירים תומכים בהם. נכון, האלג'ירים תומכים בהם, הם גם צד בסכסוך, לא צד רשמי מוצהר, אבל הם מאחורי הקלעים ועושים לא מעט בלגן, האמת. מה האינטרס של האלג'יראים? אני שמעתי שגם שם יש איזו מעורבות של הרוסים, של האיראנים, שזה מאבק על שליטה, על גישה לאוקיינוס האטלנטי. דומה מאוד. דומה מאוד, גם הגישה לאוקיינוס, גם הפוספטים, כל התשובות האלה לגמרי רלוונטיות. כן. רגע, אז רק היססת עם השאלה, אז אם אתה רוצה זה, אז אני... כן, אני רוצה לשאול האם לא נכון לומר שלמעשה מרוקו ניצחה את מחתרת הפוליסריו, שהיא זאת שלא מקבלת את הסיפוח של סהרה המערבית למרוקו. מבחינה צבאית, אני חושב שמרוקו הצליחה פחות או יותר להביס אותם ולהשתלט פיזית על 80% מהשטח. אז יש באמת כל מיני זירות של מאבק על הכרה. בזירה האמריקאית הם בהחלט ניצחו, אבל עכשיו מה יקרה אנחנו לא בדיוק יודעים. אנחנו כבר יכולים לראות שמזכ"ל האום הוא תומך בעמדה של האום שהייתה עד עכשיו, שזה, שעתיד האזור יוכרע במשאל עם. בדיוק. אבל מה יקרה באזור? האם הפוליסריו? רק משאל עם רק באזור של סהרה המערבית או של כל מרוקו? רק באזור של סהרה המערבית. ומה יקרה עם הפוליסריו? האם תהיה התקוממות כתוצאה מהשינוי סטטוס קבוע הזה? הפוליסריו הם לא בהתקוממות מדי פעם, בהתפרצויות פה ושם, אז זה יהיה עוד מאותו הדבר שזה בעצם... ובעצימות גבוהה יותר יכול להיות, שעכשיו זה ממש יהיה קונפליקט, זה היה ככה על מי מנוחות. אז איך מציג... ולכן האמריקאים מציידים את המרוקאים בנשק בשווי של מיליארד דולר בדיוק, כדי להיות מוכנים להתמודד עם התפרצות אפשרית כזאת. גם... אגב, מה שהכי מעניין, תראו את טראמפ, איך הוא באופן בלתי נלאה כל הזמן חותר לדבר אחד, שלום בין מדינות ערב לישראל, ומוכן לעשות צעדים אמריקאים נטו שהם בניגוד לעמדה של כל בעלי הברית של ארצות הברית, ובניגוד למה שנקרא הקהילייה הבינלאומית והאום, רק כדי לתת תמריץ למדינה ערבית פלונית, עכשיו מרוקו, שתעשה שלום עם מדינת ישראל. זה בלתי נתפס. אז יש שמחה במרוקו על ההסכם הזה ועל ההכרה האמריקאית בריבונות על סהרה המערבית? נגיד שמחה גדולה, מעולה בביקורת וצער על הנושא הפלסטיני.
של חוגים אסלאמיים קיצוניים במפלגת השלטון שאיננה שולטת, כי מי ששולט במרוקו זה המלך. אולי זה חרטה כנה ואולי זה מן השפה ולחוץ, זה משהו שמקובל להביע נגיד. אז האסלאמיסטים שם הם לא מיעוט, הם בעצם נבחרו בבחירות דמוקרטיות כמפלגת הרוב, והמפלגה הזו מתנגדת לקשר עם ישראל ותומכת בפתרון של שתי מדינות לכל הפחות, מה שנקרא. כן, שתי מדינות, אחת למרוקאים ואחת לסהר המערבית, שלא יתחילו איתנו בכלל. עינת לוי, חוקרת בפורום לחשיבה אזרחית, תודה רבה לך. אנחנו נצא להפסקת פרסומות ואחר כך אנחנו נמשיך כמו הרוח, יורם. בהחלט. אם יש דבר שאנשים למדו להתעניין בו בזמן האחרון, זה הגדלות מרפסת, חציבת מדרגות בלתי חוקיות ועבירות בנייה וחוקי הבנייה בראש העין. זה בזכות שורת גילויים שהתחילו, אני חושבת, מאראל סגל ועקיבא ביגמן בישראל היום. ולא נגמרים, גילויים שלא נגמרים בכלל. והיום גלעד צביק, גם כן מישראל היום, חושף גילויים חדשים על היקפן וחומרתן של עבירות הבנייה של ליאת בן-ארי, המשנה לפרקליט המדינה, ככל ש... וכמו שציינו במשרד המשפטים, התובעת בתיקי ראש הממשלה. כן. ולכן בעצם הכל מסע הכפשה, כלומר, אתה יכול לכאורה לעבור על החוק, אבל אם אתה תובע את ראש הממשלה אז בעצם הכל בסדר. אז בוא ספר לנו לך. כדי שאנחנו נדע, כי אתה יודע, אנשים אומרים עבירות בנייה, אנשים בדרך כלל אומרים נו בסדר, כל אחד העירייה וזה התנקלה לו בגלל שהוא סגר מרפסת. מה הסיפור? אז קודם כל אני רוצה להזכיר שליאת בן-ארי, פרקליטות מיסוי וכלכלה, היא זו שאחראית על האכיפה הזו, כן? Mm-hmm. כלומר, אם הגישו נגדכם כתב אישום על סגירת מרפסת או כל פעולה אחרת, היא בעצם זאת שעומדת בראש המערך הזה, כן? והיא הרי עצמה הודתה בעצם, כן? היא אמרה, נכון, אני ביצעתי, אבל זה ברף הנמוך, אם לא נמוך מאוד. כן. עכשיו, היא כמובן זה בראש העין. אני בעצם ראיתי לפני כשנה, הוגש כתב אישום נגד שני אחים בראש העין. הסיפור שלהם קצת שונה, וגם כמות הדירות היא קצת יותר גדולה, אבל יש שם קטע מעניין שבה... בטיעונים בעצם של ראש העין של התביעה הם אומרים שהעבירה היא ברף הנמוך. למה? כי זה הוזכר, כי זה בעצם זה היה בשימוש של בני משפחה ולא הוזכר לזרים. לכן זה ברף הנמוך. עכשיו אנחנו זוכרים שאצל בן-ארי זה לא המצב, אצל בן-ארי היא כן הזכירה את הדירות. כלומר, הניסיון לצבוע את זה כעבירה ברף הנמוך לא תופסת מים לשיטת התביעה בראש העין עצמה. אני מוכרח להגיד את הדבר הבא, וצר לי אם אני שמע כמתרברב, אבל בערוץ הזה לפני 8-9 חודשים כשהפרשה פרצה אמרתי, אותי לא מעניינים הפרטים ולא מעניינים העובדות, ובגלל זה אני קובע, זאת אומרת, מדוע לא מעניינים אותי? כי יהיו הפרטים אשר יהיו, ויהיו העובדות אשר תהנה, לא יעשו לה כלום. זה לא, אני לא אומר את זה היום בדיעבד, אלא אמרתי את זה מיד כשהתחילו הפרסומים, משום שמה שמאפיין, ה-DNA של מה שנשיא המדינה קורא לו כנופיית שלטון החוק, זה אכיפת חוק בררנית. ואם היא לא התובעת של נתניהו, אז הפרשה לא מסתיימת בלא כלום, אלא הפרשה מסתיימת במינימום בכנס כספי כבד ביותר. זה, במינימום. זה אגב מעניין שאתה אומר אם היא לא הייתה, כי אחד הטיעונים שלה היה שבעצם היא ספגה אפליה לרעה בגלל שזוהי, ואני מראה שם שזה לא נכון. היא אומרת, היו מאשרים לי מיד בפעם הראשונה ובראש העין מאשרים בלי בעיות. זה לא נכון, רואים שעובדתית זה פשוט לא נכון. התיק שלה נסגר, כאילו ההליך נגדה הסתיים, איפה הוא עומד עכשיו? יש שני מסלולים מקבילים. יש את העניין של ההיתר, אגב, שזה גם בראש העין מבהירים, שגם אם פיצול מקבל הכשרה, כאילו אישור, זה לא אומר שלא יעמידו אותך לדין, במקרה שהבאתי, כן? אני לא יודע איך זה יהיה אצל בן-ארי, כן?
אבל כרגע בעצם זה שני מסלולים. הבקשה שלה להיתר אושרה, אבל היא כרגע מוקפאת בגלל עירור של אחד מהחברי המועצה, של חנוך עוז, שאנחנו כולנו מכירים. ואנחנו יודעים שלפני בערך חודש, חודש וקצת, היא נחקרה בפעם ראשונה בראש העין, במשרדי אכיפה. אנחנו לא יודעים עוד מה יהיה בה. התגובה הראשונה שלה הייתה שזה בכלל לא קשור אליה, שזה רק זה בעלה. שזה בעלה. אבל ראינו שהיא חזרה בה מהטיעון הזה, אנחנו יודעים שזה לא נכון. אנחנו יודעים שהיא חזרה בה. אגב, האמירה הזאת, שהיא גם אמירה שנאמרה במסגרת החקירה, זה עבירה נוספת. זה שיבוש. עבירה של... זה נראה לי כתגובה. זה ברור, לא, אבל על פי דין, כשאתה במסגרת חקירה מוסר בידיעה ברורה נתון לא נכון, אתה משבש חקירה. לשבש חקירה פלילית, זה עבירה פלילית בפני עצמה. אז יש לנו עצמה. עכשיו, היא מחפשת אישור לחריגות הבנייה, אתה אומר? לא, היא אומרת, הטיעון שלה, זה לא משהו רציני, ובראש העין גם ככה מפצלים, ואם אתם תאכפו נגדי, אז זה בגלל שאני הטובת של נתניהו, אז כאילו, עזבו אתכם עכשיו מהחוק. כאילו, הפרקליטת מיסוי וכלכלה, והטובת בחירה בפרקליטות, היא אומרת, עזבו אתכם מהחוק, זה אני, אז תוותרו לי. יחד עם זאת, צריך לומר שהעניין הזה, זה נכון, שכשסוגרים תיק, סליחה, לא כשסוגרים תיק, כשנותנים רישיון בדיעבד לחריגה, אז כאילו נותנים לנאשם או לנאשמת טיעון שמדובר בזוטי דברים, וזוטי דברים מצדיק לסגור תיק. נניח, אבל אתה רואה שבאותה עירייה, כן, עשתה לתיק שהבאתי של האחים האלה, הם בעצם קיבלו, הם אומרים בעירייה שיש שלושת רבעי מהנכס בעצם אמור לקבל אישור, אבל הם אומרים במפורש שזה לא יקרה ושיתו עליהם 100,000 שקל. אני רוצה להעיר הערה אזרחית, למרות שאתם, אתה כמובן עורך דין בכיר, ואתה מתעסק בעניין משמעת לא עורך דין. אני חושבת שכל העניין, חלק גדול מחוקי התכנון ובנייה, מבוססים על אכיפה בררנית, על זה שאתה קובע איזה כללי ברזל כדי שאחרי זה אנשים יוכלו להתחנן ולהתפתל ולבקש אישורים ולעשות איזה עוד מדרגה ואמרו 4 שיהיו 5 ואז כל הטיפול בכל עבירות הבנייה, כן, תמיד זה בררני ותמיד זה מוטה ותמיד יש כאלה, אני מדברת על עבריינת בנייה לשעבר שעשינו עם הדיירים בבית משותף, איזה חריגה מינורית שלא הייתה שום סיבה לא לאשר. ומה עשו לכם? עמדנו למשפט, היינו בזה, ואז אמרו יאללה לכו כבר וזה, ואישרו לנו את זה בדיעבד, אבל היינו בבית משפט פעמיים. אוקיי, זה לא טענו גדול. לא טענו גדול בכלל. אבל אני לא אומרת, הייתה בוא נחשוב מה היה קורה אם בבית משפחת נתניהו היו מפצלים דירות באופן לא, אנחנו יכולים לתאר שכל מיני טיעונים על סף נמוך ונמוך מאוד לא היו נשמעים כנראה, וזה כנראה היה פותח. נתניהו זה אנחנו יודעים שהיה שוחד וסיגרים ושמפניות, אנחנו לא יודעים מתי, אנחנו לא יודעים לא, ושבאו לעוזי הרש. זה כתב האישום נגד נתניהו בשניים משלושת סעיפיו 2000 ו-4000, כמותו לא הוגש מעולם באף מדינה דמוקרטית ב-244 שנות דמוקרטיה בעידן המודרני. עובדה מוחלטת וטוטלית. טוב, אנחנו צריכים להיפרד מגלעד צביק, תודה רבה לך, אתה תמשיך לעקוב ולנבור ברישומים של עבירות בנייה ותוכניות הבנייה של ראש העין. תודה, מישהו צריך לעשות את זה ויותר טובתם. תשכח להוסיף שאויל ומדובר בגברת ליאת בן ארי, התובעת של נתניהו, זה הסתיים בפועל בלא כלום. יורם, אתה לא רצית להתרברב, אבל הנה התרברבת בכל זאת, שוב. תשמע, אתה לדעתי צריך לתפוס איזו רכבת, ולכן כשאנחנו נפרוש לפרסומות אנחנו נחזור, אבל אני אהיה פה בכיכר, לדעתי לבד, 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 לבד. צר לי, אבל... העיקר שהגעת. לא, אם היו אומרים לי מראש, אז הייתי בא עם מכונית, כמו שבאתי ביום שלישי כשהיינו ביחד. כשאני בלי מכונית, אני מוכרח להגיע לרכבת האחרונה ב-7:50, אחרת אני ישן ברחוב. לא, בשום פנים, אנחנו לא רוצים שאתה עושה את זה. אז יורם, תודה שהיית איתנו. תודה שהייתם איתי. נסיעה צלחה בחזרה, ואני אהיה פה לבד, אני אשתדל להסתדר. אעשה כמיטב היכולת, אבל זה רק אחרי הפרסומות. ישראלים זה עם שהוא כל כך נלהב ולהוט וכל כך לוקה בוונדרלוסט, שזה תאוות הנדודים,
מאלה שפתחו את הנתב"ג, פתחו גם את דובאי, והיא מוכרזת משום מה כמדינה ירוקה, למרות שלדעתי כבר אוטוטו בצבע בורדו בוהק. ואנחנו ראינו בנתב"ג אתמול והיום מה שנראה כמו הסתערות של מוסקבאים על המאפייה היחידה במוסקבה שמוכרים בלחם בשנות ה-70. נמצא איתי כאן יהודה זפרני, שהוא מומחה לתיירות ותעופה. שלום יהודה. שלום וברכה, ערב נפלא. מקורותיי מספרים לי שמי שעכשיו שובר את נתב"ג זה אנשים שמסתערים על דובאי כאילו הם לא ראו מדבר בחיים שלהם. האם כך? נכון, נכון. אבל כדי שנבין את העוצמה של דובאי, נתחיל באמת בפרגון לחמשת הסכמי השלום. חייבים לפרגן טראמפ ונתניהו, כי עולם התיירות משווע כרגע לעבודה אחרי שהוא נכנס למשבר בצורה באמת נסגר לגמרי, ועכשיו הוא מתחיל לראות אור בקצה המנהרה או בקצה המסלול. לא יסגר. כדי שנבין את העוצמה הזאת של איחוד האמירויות, אז קצת מספרים. בדצמבר, תאמיני או לא עירית, 50 אלף ישראלים יטוסו וטסים לדובאי. כן. במעל 300 טיסות. כן. והסקופ הגדול, שהיום באמת בדקנו את כל הנושא הכלכלי. הסקופ הגדול שהם מדביקים אחד השני עוד בנתב"ג, יהודה. לא, קודם כל כלכלה. קודם כל כלכלה. כן. ההוצאה של הישראלים בדצמבר תהיה מעל 500 מיליארד שקל. בדובאי. מעל 500 מיליון שקל. כל ההוצאה של הטיסות, אופשונים, קניות וכו'. זה טוב לדובאי, איך זה טוב לנו? גם לנו. חברות תעופה. תיירים בדובאי גם באים אלינו? גם. וכאלה מספרים? לא, ממש לא. איזה סנובים הם, למה? הכמויות, הכמויות, הם לא טסים כמונו. אבל הם יגיעו, הם יגיעו, הם יגיעו. בכלל, כל העולם הערבי, מוסלמי, הולך להיפתח, ובחמש שנים הבאות אני צופה מעל 2 מיליון תיירים מהמדינות... כן, זה מה שחסר לנו בקטע של התיירות הנכנסת. כן, אבל תראה, בתיירות נכנסת, אנחנו יודעים, יש לנו הסכמי שלום עתיקים למדי עם המצרים ועם הירדנים. הישראלים בהתחלה, לפני שהתחילו לראות על אוטובוסים שמטיילים ישראלים בקהיר, גם אז לא הייתה איזה תיירות מצרית לכאן. זאת אומרת, אנחנו כזה, כן, כן, תנו לנו, תנו לנו, הולכים לראות, לקנות את זה, לבוא ושם וזה, תשים. החברים שלנו החדשים, הם איכשהו לא כך מעניין אותם להבדיל בין חוף גורדון לחוף רישמן. תראי, כל מי שנוסע, כל מי שכרגע כף רגלו דרכה בדובאי, כן. וכף רגלו כישראלי, כמו שאת אומרת, דרכה גם במקומות אחרים כמו מצרים וירדן, אין מה להשוות. Okay. אין מה להשוות באווירה, באווירה המדהימה, בשינוי הזה שחל בקרב העולם המוסלמי, וזה אמיתי. זה לא מהפה לחוץ, okay. זה אמיתי. בסדר, תשמע, נעזור, דובאים אולי לא תשים הרבה, וזה טוב. למשל, אנחנו חתמנו גם על הסכמים עם מרוקו, שזה מדינה שאפשר נכון. היה... דרך אגב, בחריין מתחילים לטוס ב-30 לדצמבר. יש לנו גם את בחריין, מנמה, תתחילי להתרגל. עיר הבירה, תתחילי להתרגל, מנמה. לא אכפת לי, אני שמחה, הסכמי שלום זה נהדר, תיירות זה נהדר, מן הסתם יהיו עסקים. נכון. אבל עכשיו יפתחו את מרוקו, אני מניחה, גם לטיסות ישירות. ואתה שאתה רואה את הכל רק דרך החור של המטוס, של המפתח. של המטוס, של, מה לא, המשמעות של, ענ... של מרוקו? אני רואה את זה קודם כל okay. כברכה לענף התיירות, לעובדי okay. ענף התיירות, mm-hmm. שכרגע נמצאים רובם בבתים ומתים לחזור. מרוקו, תקשיבי טוב למספר, okay. מעל ההערכה שלי שבשנה הראשונה מעל 250,000 ישראלים יטוסו למרוקו mm-hmm. בטיסות ישירות. סוף סוף, עד היום דרך אגב שאלו אותי, תגיד, אבל הישראלים טסים למרוקו. נכון. אמרתי, נכון, ההבדל היחידי הוא במילה שושו. עד היום טסנו בשושו, ככה מתחת, דרך... אפשר היה להשיג... לא, בטח שהיה אפשר, אבל זה היה בשושו. רגע, יהודה זפרן, אתה מרוקאי? ההורים שלי נולדו בתרודנט, כן, במרוקו. אז יש לך פשוט, אתה... לא יודע, אני, אני ב-1991 כן. פתחנו את מרוקו גם ללא ישראלים. בעברי ניהלתי את רשת אופיר טורס, אז בענף התיירות אני המון שנים. גם ללא ישראלים, ללא ישראלים שנולדו במרוקו, כן. ויש טיולים מאורגנים. כן, בדיוק, מתחילת שנות ה-90. כי זאת ארץ מדהימה לכולם. כן. גם בשביל... את היית? במרוקו לא. אז את צריכה. כי זה מתאים לך עם הספדר הזה, חבל לך על הזמן. לא, זה ספדר של לורד אנגליאל. כן, לא יודע, זה... למה אמרתי, לא משהו. כן. את תראי במרוקו, את תחזרי לבושה אחרת. כן. אז מרוקו היא ארץ מדהימה, באמת. מזג אוויר, גיאוגרפיה, היסטוריה, וקבלת פנים.
הדגלים הישראלים מונפים, יש התרגשות עצומה באופן רשמי. הטיסות הישירות ישראלים בשנה יטוסו למרוקו? כן, בחמש שנים אפילו יותר. למה? כי מרוקו תיפתח, הטיסות לא יהיו רק לקזבלנקה כמו שדווח בתקשורת. הנה אני פה כבר מעדכן שהולכים להיות טיסות ישירות גם למרקש וגם לאגדיר. אגדיר, בירת הנופש, אחת הבירות מהנופש הטובות והיפות בעולם, ואנחנו כישראלים כמובן נרצה לטוס גם לשבוע נופש, כי זה חמש שעות טיסה בסך הכל. עכשיו שאנחנו באמת, אנחנו מתחילים באמת להיות מזרח תיכונים. עכשיו, אתה יודע שאני באתי מארצות השניצל והצ'ון. אירופה עכשיו, אני לא יכולה להגיד שאני מתפעלת מן מי יודע מה. עכשיו באמת כל הסכמי אברהם האלה, אז ישראל הופכת להיות איזה חלק מהמזרח התיכון עם האינטרסים של המזרח התיכון, ושומרת על ישראליותה בתוך הדבר הזה, שזה לא פחות יפה. אתה רואה שיש פה איזה מין משהו שאנחנו נתנתק מהאירופאיות שלנו? אני יכול להגיד לך מה יהיה בעשור הקרוב. בהנחה שנתניהו גם בעשור הקרוב ראש ממשלה, אז אנחנו נראה גם את טוניס, ואנחנו נראה גם את לוב, ואנחנו נראה גם את לבנון בסוף. לוב שיתארגנו על החיים שלהם, חכי, ואנחנו נראה גם את סוריה בסוף, ובסוף גם הרשות, וגם את פקיסטן, וגם את פקיסטן. אז בסופו של דבר את צודקת, כי הישראלים באמת, לא, אי אפשר להגיד שהם מעשו באירופה, כן? או בארצות הברית, אבל הם היו שם כבר כמה פעמים, והם ירצו לחקור ולהיות במקומות חדשים, ולכן המקומות האלה הם קלאסיים בחמש שנים הקרובות, שאנחנו נטוס לשם לפחות פעם אחת. תודה ליהודה זפרני, בשמחה רבה. ועכשיו תשמעו, אני חושבת שהרבה אנשים מכירים את השיר הנורא נורא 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 יפה, יש בי אהבה והיא תנצח, שכתב לפני די הרבה שנים לאריק איינשטיין ארקדי דוכין המוכשר והמוצלח והמקסים, שאפילו הוציא אלבום בשם קורונה טיימס, שמוצא דברים טובים בקורונה, ואחד הדברים הטובים, ארקדי, שקרו בקורונה חוץ מהאלבום החדש שלך, זה שהשיר הוותיק והאהוב זכה לביצוע מחודש ומפתיע של עדן בן זקן וראש הממשלה בנימין נתניהו. שמעת את הביצוע? שמעתי, כן. אהלן. שלום. נו, מה חשבת? חשבתי ששירים יכולים לפעמים לעשות מה ש... אלף דברים אחרים או מיליון דברים אחרים. למוזיקה יש... דרכים משלה לחדור ללב, גם בצורה המוזרה הזאת שפתאום האיש שבדרך כלל ככה עם איזשהו דיסטנס שאנחנו מכירים מקלף משהו מהחומות האלה, והוא שר. הוא שר. אתה זוכר איך כתבת את השיר הזה? מזמן? בדרך כלל שירים טובים נכתבים בדקות. אני זוכר שזה היה פרץ כזה של שלוש דקות, ואחרי זה נשקף באיזה ארגז קרטון כזה, שזה נשכח, ובא אליי שם טוב לוי. האמת היא שניסיתי לפני זה לשמיע את זה לשלום בשבת, והוא סירב בנימוס, לא התחבר. וכששמי בא אליי, הוא אמר לי, יש לך משהו לאריק איינשטיין, אמרתי, בוא נחפש, כי... גם היום אני לא זוכר, אני כותב כל כך הרבה, אני לא היסטוריון של עצמי מסודר. ואז חיטטנו בקלטות ומצאנו את זה, וגם בגלל איך, זה גם אישה? ארקדי, אתה יודע, יש לך, אני חושבת שיש לך כמה שירים שהם נורא, אני אומרת את זה בצורה הכי אוהבת שיש, שיש בהם משהו מתוק, ואני מתכוונת למתוק בתור משהו טוב, כן, אתה... ואני חושבת גם מי אוהב אותך יותר ממני, שיש איזה משהו של איזה מתיקות נפשית שיוצאת החוצה, שזה אחד השירים האלה שאני מאוד מאוד אוהבת. ועכשיו אתה עבדת על אלבום חדש בזמן הקורונה, שאתה מצאת מתיקות גם בתקופת הקורונה? קודם כל, השירים שהם קצת חוקרים ופחות מתוקים לתקשורת קשה לשמיע. אני אומר את זה לא מציניות או כעס, פשוט אנחנו חיים בעידן
רק המתוק שמתחלק בגרון בקלות הוא נחשף. ויש לי 1,800 שירים באקום ועוד פחות או יותר אותו כמות בבית. ואנחנו חיים בתקופה שרק מה שמתחלק בגרון באמת זוכה לקהל. יש גם עודף שירים בכלל עולמי, כאילו אי אפשר, יוצאים מיליון שירים בעולם בחודש. אז לגבי הקורונה, בהתחלה הייתי כן בסוג של פוריה, כי חשבתי שכולם יזהו כמוני הזדמנות לשינוי, ובעיקר בקשר לקשר בינינו, בקשר ליחס בינינו. ואחר כך לאט לאט הזדחלה לאיזה עצבות, כי הבנתי שיש שינוי, אבל עוד הרבה זמן. אז זה מה שאתה חושב? אולי זה פשוט, אתה יודע, אנשים עוברים תקופה קשה, אז הם לא כל כך פנויים רגשית לעסוק בתהליכים חברתיים גדולים. גם זאת אפשרות. לא, אתם למשל לערוץ 20, שלכאורה יש לכם איזו זיקה רוחנית, שאני לא לגמרי מבין את האג'נדה שלה, לא, אני לא אומר את זה בציניות, כי אני לא יודע, אבל למשל בכל פאנל, נהיה הרי אופנה עכשיו של פאנל, אז יושב רופא, יושב אולי במקרה טוב פסיכולוג, כלכלן, אני יודע מה, האיש חלה ואיש עברי, ומדברים גם על אנשים שמתו. אבל אף אחד לא עלה בדעתו שיש פה אולי איזו התערבות של איזשהו כוח, לא יודע, אלוהים זה שם גדול מדי, אבל אני חושב שהטבע... אפשר להגיד אלוהים, כן. הטבע רוצה מאיתנו משהו במשבר הזה, והתקשורת בדיוק הולכת נגד הטבע, כי היא בעצם מחפשת להקצין את הסכסוכים שיש בין פוליטיקאים, ולהראות את הצער וכל מיני דברים, במקום למנף את זה לחיבור. כן. טוב, תראה, בתור נציגת התקשורת, עדיף שהתקשורת לא תמנף דברים, שתדווח על מה שקורה מדי פעם פאנל גם כדי אפשר לספוג, אבל תודה רבה לך, ארקדי. הדיווח, אנחנו צריכים לסיים. הדיווח, הוא חייב להיות בין פרסומת לפרסומת, אבל זה עבור כיף. כן, נכון. ארקדי, תודה רבה, בהצלחה עם האלבום החדש. כן. כן, אבל תודה לך על השירים שלך והביצוע החדש והיפה, וגם על קורונה טיימס, האלבום החדש שלך. ועכשיו אני מתקבלת להעביר את השידור לחבר שלי בועז גולן, ולחבר לשעבר שלי הראל סגל, שנוסע לו לדובאי כמו איזה שייך. אני שייך, אבל הוא חזר, אני אוהבת אותך בכל זאת. אני שייך ואני לא לשעבר. אני חבר טוב שאוהב אותך מאוד מאוד, וכמו שאת מלכה, אני שייך, מה הבעיה? אבל אני הרווחתי מזה שאתה לשעבר, שאני החבר עכשיו, מה רע לנו? נכון. תודה רבה. איתן, זה ממש נעלבתי, אני אתקשר אליך אחרי השידור לנזוף בך באופן אישי. תודה רבה.